לה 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 את מסריטה אותנו? כן. בחייתק. בחייתק. אוי, זה נכד. כמה חיכיתי שנים שאני אראה את הבת שלי סמדר חובקת תינוק ולראות אותה איך היא אימא, וזכיתי לבת שלי הצעירה ביותר, בת הזקונים שלי, שיש עוד אחת שנולדה איתה, אבל היא הייתה בכורה שרי, ובעזרת השם שרי נראה אותה בעזרת השם בימים הקרובים עם תינוק. הופ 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 הופ. כל הכבוד לעידן. הופ הופ הופ. מה תעשה לך סבתא? שתהיה גדול? תבוא תכין לי? להקפיץ אותך על הכדור. להקפיץ אותך על הכדור. להקפיץ אותי או תלך לקנות לי מצרכים? ברור שהוא ילך. כן? ותשטוף לי את הרצפה. לשטוף את הרצפה. כן, ותדיח כלים. עשה כלים. הופ. איך הוא משלב ידיים יפה.